שלום לכם, משאל עם ערוץ 25 וחצי בערב, אנחנו איתכם עם שאלות אל העם, עם סקר אמיתי, משאל עם אמיתי, לא דרך הסוקרים, אנחנו שואלים ישירות, והפעם לעודד צמיחה של מוצרים כחול לבן, האם כבשיל לעודד את הצמיחה, שיקנו רק כחול לבן, רק תוצרת ארץ ישראל, צריך לאסור את הקנייה באתרים האינטרנטיים, של כל מיני מוצרים מחול, שאולי מעטים לנו את קצב הצמיחה במשק, וכדי לגלגל את המשק טוב יותר, צריך להגיד, חבר'ה, עצרו, מיום ועלה, קונים רק כחול לבן, ואוסרים עליכם לקנות באתרים סינים למשל. קיצור, בואו נבדוק מה העם חושב. משאל עם, מתחילים. ואנחנו מתחילים כבר עכשיו עם רפי הצדיק. מה שלום רפי? אתה גר בבת ים, נכון? נכון. מה אתה עושה בחיים רפי? אני עכשיו גמלאי. הכי טוב, אין טוב מלהיות גמלאי. נכון. שמע, אנחנו רוצים בסך הכל לעודד צמיחה של המשק הישראלי, רוצים שאנשים יקנו מוצרים כחול לבן. האם לדעתך צריך לאסור אנשים לקנות באינטרנט בכל מיני אתרים סינים למיניהם, כדי שנכריח אותם לקנות רק כחול לבן? תראה, קודם כל לקנות סינים, אני לא ממליץ בגלל שלא כל מה שקרה עם הקורונה שם התחיל איתם. אז זהו, אמרתי סינים כדוגמה. לקנות באתרים מחול, לקנות מוצרים מחול, וכך לפספס את הצמיחה הישראלית של מוצרים כחול לבן. כן, אני בעד כחול לבן, ותמיד הייתי בעד כחול לבן. עד כדי לאסור, לחצות חוק שאוסר על אנשים לקנות דברים מחול? מצב כזה, אני לא מאמין שיקרה שלאסור, כי אנשים... אם זה היה בידך. אם זה היה בידי, הייתי מעדיף את הכחול לבן. אז היית אוסר על אנשים לקנות? הייתי אוסר, והייתי רוצה שקודם כל המסחר פה יעבוד, וגם הרבה עסקים שיתחילו לעבוד, כי אני אגיד לך, אני זוכר בזמנו, היו קיטן, הייתי קונה הרבה דברים טובים. קיטן, בטח. סחורה טובה של המשביר, הייתי נהנה, הסחורה הייתה טובה מאוד. הייתי נהנה מהמוצרים. יופי. כל מוצר שהייתי קונה אותו, אני חושב שהוא היה, כל בגד, לא משנה אם זה הלבשה תחתונה או עניינה, טובה. היום אני קונה את הבגד הזה, אני קונה מעיל, אחרי שנה אני זורק אותו. כן, לא נהנה ממנו. אז גם מוצרים יותר טובים, גם ארץ ישראל, גם כחול לבן, אז בוא נאמר שהיית ממש אוסר אנשים לקנות דברים באתרים אינטרנטיים ש... אתה יודע, מוצאים את הכסף החוצה. נכון, אם זה היה בידי, אני אגיד לך למה, אנשים מתפתים בגלל שזה זול. פה יותר יקר, אתה קונה בגד... גם מריח חול, אולי זה ככה יותר מגניב. בדיוק, בדיוק, הילדים שלי קונים מחול. אתה רואה? הם קנו לי אוזניות מחול. אז צריך לאסור, אתה אומר לאסור אנשים לקנות באתרים אינטרנטיים. אני חושב שכן, צריך... כדאי. אבל דווקא עכשיו, בגלל המצב... במיוחד. עדיף, לפחות ונראה מה יהיה הלאה. בתקופה הקרובה לאסור. לפחות בתקופה הקרובה, לאסור את זה, לתת לאנשים שיתחילו גם המשק, יתחיל לעבוד קצת, יהיה פריחה. כן, שנראה קצת תכלס. בדיוק. כי אנחנו פשוט, תראה, אחד סובל, כולם סובלים. בטח. תמיד. אני אמרתי, אבל זה יהיה ככה, אם זה היה בידי, אבל אני מאמין שראש הממשלה יתחשב בנו וידע, באמת יבוא, הוא באמת רוצה לעודד כחול לבן. ואני מאמין שזה יצא לפועל. וכולם יצא לפועל, אנחנו כולנו נהנה האזרחים. אמן ואמן. זה לטובתנו. רפי, חיגשת אותנו, תודה רבה לך, כל הכבוד. תודה, שמרח תודה רבה, אמן. אוהבים אותך. אמן, אמן, תודה. שלך הכי טוב בעולם. אמן ואמן. תודה. ואנחנו עכשיו עם לימור. שלום, שלום. שלום לימור. לימור, מה את עושה פה? בדיוק חזרתי מהעבודה, אני עובדת עם קשישים. כל הכבוד, גרה בבת ים? כן, אני גרה בבת ים. אין על בת ים, מה? אין על בת ים. זה הבת של הים. ברור. תקשיבי רגע, משהו רציני, אנחנו... אני בדיוק בדרך לים עכשיו. יופי. הייתי בא איתך, אבל יש לי הרבה דברים לעשות. תקשיבי, יש איזה דבר, עניין שאני רוצה לשאול אותך. רוצים לקדם את העניין של המוצרים כחול לבן, ארץ ישראל. ויש שאלה, האם כדאי אולי לאסור על אנשים לקנות באינטרנט בכל מיני אתרים בחול, סינים או לא סינים, לא חשוב, כדי להכריח אותם לקנות רק כחול לבן? ברור. את אוסרת עליהם... ואותו דבר גם בקשר לעגבניות, תוצרת טורקיה. אני לא מבינה למה לא קונים שלנו. השווקים שלנו מסכנים, כאילו, הם ממש רוצים להתפרנס, וממש כאילו לא נותנים להם, למה? כי הם משיגים יותר בזול את התוצרת של חול. אז שווה להם יותר לקנות מחול. אתה מבין? כן, יש משחק. אז זה תחרות. אז את אומרת לאסור אנשים לקנות באינטרנט כל מיני מוצרים מחול, על מנת להכריח אותם לקנות דברים כחול לבן? ברור. גם מאלי אקספרס יש הרבה שקרנים, אתה מזמין מידה אחרת, מגיע לך מידה קטנה, אתה וגם מזמין... וגם בזבזת... ולא וגם... לא קידמת את המשק הישראלי. ברור, כן. אז את באת לאסור. ברור. יש לך ילדים משפחה? יש לי 7 ילדים. 7 ילדים, וואי, כן. וואי, וואי. והם קונים... אני כמוך?
כמעט, כמעט. כמעט. לא, את יותר. יש לי שלושה חיילים. וואי, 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 וואי. כן. אז את בעצמך לא אומרת למה תקנו בחול, תקנו פה, תקנו לא מוצרים פה, מחול? תקנו פה, רק פה, רק פה, בעיקר תבואו לבת ים. רק ב, לא רק בישראל, לבת ים. בבת ים ובכל ישראל כולה. כל הכבוד לך, לימור הצדיקה, תודה, תודה רבה. תודה רבה, תודה, דש לי אשתך, חולה עליה. אה, כולנו, מי לא? ביי. כבר בריא עליה, תודה. ביי ביי. ועכשיו אנחנו עם רפי אלקיים הצדיק, מה שלומך? צדיק לא, אבל... רפי, כן. שלומי טוב. רפי, אנחנו רוצים לשאול שאלה נורא פשוטה. כן. בגלל שכדי... קודם כל, אני שמח לראות אותך בחיים. וואי, גם אני שמח אותך, רפי. ראיתי אותך בפעם האחרונה בקיסריה. שמה? באיזשהו אירוע שהיה שם על איזשהו... זה שאתה באת בתקופה ההיא, הקודמת. כן, ומה עשיתי? והשתתפת בבר מצווה, היית עודד עם כל ה... כן. היו תקופות יפות. זה עוד היה בתקופה ההיא. בונה, ההיא. כן. זה חלק מחיינו. תשמע, יש לנו שאלה נורא פשוטה. כן. אנחנו רוצים לקדם הרי את הסיפור הישראלי, את הכחול לבן הישראלי, את המוצרים. ראיתי עכשיו את הפאנל שלכם. עברתי ליד איזשהו כן, מקום. כן, זה, רוצים לקדם את, את המוצרים, שאנשים יקנו כחול לבן. אוקיי. אז אם אתה בעד להציע חוק או לאסור על ישראלים לקנות באתרים של חול, מוצרים מחול, על מנת כדי לקדם ולזרז. אני בעד. כן, אני שלא יקנו באתרים סינים וכל נכון, מיני נכון. עלי אקספרס, אם הם יקנו רק מוצרי כחול לבן. לאסור עליהם ממש. גם בבלק פריידי לעשות את זה. הכל. רק שיקנו כחול לבן. אוקיי, אוקיי. למה? לאסור. הסיבה ש... אבל אתה קצת חוסם אותם, לא? לא, לא, ההפך, ההפך. כי מחול שהתפרסו מחול, שבארץ התפרסו מארץ. לא, אבל תשמע, אתה רוצה לקנות עכשיו, בא לו לקנות משהו מסין, מה, אתה תגיד לו, אל תקנה, כן תקנה, זה קצת לא, לא פייר, הוא מדינה דמוקרטית, תעשה מה בא לך. אני תמיד בעד כחול לבן. יש הבדל בין כחול לבן ובין להכריח. אני לא קונה מותגים, אני לא קונה מותגים, אני הולך לדברים. אתה יודע מה, אני זוכר אפילו בימים שלי, אני כבר בגיל 57, היית מגפר. תאמין לי, אחלה נעל שהייתה בעולם. נכון, נעלתי אותה, נעלתי אותה. לא צריך לחפש מעבר לים את מה שיש בארץ. ככה אני חושב, זה הדעה שלי. הבנתי. אז אתה אומר לי, אבל זה נורא יפה שאתה אומר, אתה על עצמך יכול להגיד אחלה. אני לא מעניין אותי, אני אקנה... שאלה איך לשווק את זה. אבל לאסור ממש אנשים לקנות... לא, לאסור אני חושב שזה תהיה בעיה, אבל לקדם את הנושא... אתה עכשיו, אתה בעל הדין, אתה בעל הדעה, אתה מחוקק את החוק הזה? אני מחוקק את החוק הזה, כן. למה שלאסור, להגביל את האנשים, להכריח אותם לקנות כחול לבן. מחוקק, כן, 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 כן. כי אנחנו שטופים בכל מיני חול, מכל הכיוונים, עם כל הפלאפונים, עם כל הדברים האלה. צריך להפסיק עם זה באיזשהו שלב. אז מה שלא לאסור עליהם? טוב, תשמע, חד משמעי אמרת. אמרתי. מה אתה עושה בחיים? אני כרגע עם הפריצת דיסק. לא, אבל בעברך, מה... הייתי מחלק דואר, הייתי דבר. או, יפה. הדואר ביום זה עליך. אבל אני איש קולנוע במקור. אה, כן, מה? אל תראה את הכיפה, הייתי סטודנט לקולנוע. יפה. עשיתי סרט שנקרא אהבה בלבן, שבעצם היה שם סיפור של... אחות שמתאהבת, די דומה לכם המלך ירושלים, אבל משהו בסגנון הזה, זה היה. יפה. זה מה שיש לספר על עצמי. שמע, אין לי מה לומר, אמרת הכל ויפה מאוד, עשו לי ללחוץ ידיים, אבל אמרו לי שאתה איש יקר ואהוב. תודה. כל הכבוד לרפי, בוא ניקח עוד איזה מישהו. צביקה, בוא צביקה. תודה רבה לך. צביקה, דקה. זה שאלה אחת, צביקה, שאלה אחת. שאלה אחת, ואתה הולך הביתה. לא, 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 דקה. דקה, בלי נדר, בלי נדר דקה. ואנחנו עכשיו עם צביקה הצדיק. מה שלומך, צביקה? בסדר גמור, מה שלומך? אתה יודע שאנחנו רוצים לעודד קנייה בכחול לבן, שיקנו מוצרים ישראלים. אך ורק כחול לבן. בדיוק. האם אתה מסכים שיצא חוק שיעשור על הישראלים לקנות באתרים בחול כל מיני מוצרים מחול? חד משמעית. כדי שיקנו רק כחול לבן. חד משמעית. אבל זה לא קצת מקביל, זה קצת, אתה יודע, זה לא דמוקרטי להגיד למה לקנות. אנחנו עם שקם כתוצאה מזה שרצו להשמיד אותנו. אני בן ניצולי שואה. לא מאמין בחוץ לארץ, רק במדינה שלנו, רק תוצרת כחול לבן. ממש לאסור על כולם, אנחנו קונים רק כחול לבן. בואו נחיה, קודם כל נשמור אחד על השני. ממש לתת כנס למי שקונה בחול. תעשה מה שאתה רוצה, הכל לגיטימי, כל עוד אתה שומר על המדינה שלך. כמו שלום וביטחון. ואתה אומר שקנייה בחול תהרוס את המדינה. לא תוסיף לנו. לא תצייץ את המשק. תשמע, עוד כל מיני דקורציות, עוד כל מיני דברים שיוסיפו לך זה, אם יש לך כחול לבן כמו שהיה לנו בזמנו, הרי קמנו, תוצרת הארץ. נכון. בואו נקנה מהמקומות שלנו, איפה שאנחנו בונים. צביקה, מה אתה עושה בחיים? אני? נהל מלון. איזה מלון? יש מלון? מה לעשות? יש עכשיו מלון? עכשיו בחופשה. איזה מלון? בבת ים יש מלון? כן, בבת ים, מלון נרוטה. לפני זה ניהלתי במלון קראון פלאז', עשיתי כמה דברים בכדור. אנשים, הייתי מנהל השיווק של הבודי. אנשים באים עכשיו למלון? איזה מלון?
אתה לבד, מלון ריק. יש לי כמה, אני יכול לבוא עם את זה, יש לי חדרים ריקים. תבוא, תבורך. טוב, תשמע, שימחת אותנו מאוד, תודה רבה. כן, השם יתברך, אנחנו עם טוב, אנחנו עם מבחר, ואנחנו נצליח. אמן ואמן ואמן, כל הכבוד, כל הכבוד. כן. אנחנו עם אבנר, מה שלומך אבנר? ברוך השם. שאלה פשוטה אבנר, אנחנו כן. רוצים הרי לקדם, לעורר, נו. להרים את הקנייה של הישראלים בכחול לבן, שיזרזו את המשק וחומרים, יעיצו אותו, ונכנס כסף יישאר בארץ ולא יצא לחול. האם אתה מוכן לאסור, שיצא חוק שיאסור על אנשים לקנות באתרים של חול, על מנת לזרז את הקנייה בכחול לבן? כן, אני בעד שתהיה קנייה רק בארץ ישראל. על מנת שאנשים פה בארץ יהיה להם פרנסה. אז מה, מה שלוציא חוק לכלם חבר'ה, מי שקונה עכשיו מוצרים סינים, אתם מקבלים קנס. אני אומר לפחות בתקופה הזו. כן, לפחות בתקופה הזאת לאסור עליהם לקנות בחול. לפחות עד אחרי הקורונה, שכל הסוחרים והאלו יחזרו למצב שהם יכולים להמשיך לחיות. זאת אומרת, עכשיו, אם זה תלוי בנו, אנחנו חבר'ה, אתה יכול לקנות רק בישראל. בישראל, רק בישראל. כחול לבן. כחול לבן. מי שקונה עכשיו בסין באיזה אלי אקספרס, אוי ואבוי. זה גרוע מאוד. אז לא יגידו שאנחנו לא דמוקרטיים. לא, זה לא עניין דמוקרטיים. אני אהיה ביתך קודם לעני עירך. נכון. אז אנחנו בעד כחול לבן. כן. כל הכבוד, יקירי. תודה רבה לך מאוד מכלב. כל טוב, בשורות טובות. שימחת אותנו מאוד. אמן. כל טוב, בשורות טובות לעם ישראל. תודה, תודה. בואי. ואנחנו עם ליה צדיקה, מה שלומך? בסדר. אנחנו שואלים נורא שאלה נורא פשוטה. את צריכה לענות רק בכן או לא. האם את מסכימה לאסור על אנשים ישראלים לקנות באתרים בחול על מנת לעודד את הצריכה של ישראל וכשיקנו רק כחול לבן? לאסור לא. למה לא? כי זה לא יעזור. לאסור, אני לא חושבת ש... אבל איך אנחנו נכריח את האנשים לקנות כחול לבן? כשהמחירים יהיו סבירים. אם המחירים יהיו אותם מחירים והכל יהיה פתוח, אני מאמינה שיקנו פה. מה שעשו עד היום וקנו בחול, זה בגלל שלא היה פתוח. לא היה להם איפה לקנות. אז אולי נסגור... אז בואו נסגור את הפתוח, נעשה את זה פה רק בישראל, ונכריח אותם לקנות רק בישראל. רק כחול לבן. אם ישראל תוכיח שהמחירים סבירים, הם לא יקנו בחול. זאת אומרת, אין מה לעשות את זה בחוק? עדיף למדוד בגד, למשל, ולראות אותו במציאות, מאשר לקנות בחול. אז את אומרת, הבעיה זה אצל המוכרים שעושים מחירים, נותנים מחירים גבוהים. קודם כל, תורידו מחירים, הם מאוד גבוהים, יורידו את המחירים. המחירים מאוד גבוהים פה, יחסית לשם. אז לא לאסור עליהם לקנות, כל אדם שרוצה לקנות באתרים בסין, שיקנה באתרים בסין. סינים, למיניהם. לא לאסור ממש. לתת גם... יד חופשית. כן. טוב, מקווה שזה לא... אבל שוב אני אומרת, תורידו את המחירים פה, אז בטוח... זה יקרה אוטומטית. כן. כל הכבוד. מה את עושה בחיים? כרגע אני פנסיונרית, אבל... מה עשית בעבריך, לא מעלו, שלא רואה מזמן? עבדתי במוטורולה, עבדתי כגננת. יפה, גרה בבת ים? לא, אני גרה בתל כביר. אה, לא רחוק. בנווה עופר. טוב, תודה רבה לך מעומק הלב, ואמרת דברים שחדרו לתוך הנשמה. תודה. כל הכבוד. תודה רבה. ואנחנו חוזרים אל הפרסומות, מיד אחריהם נשאל עוד הרבה אנשים בבת ים, מה דעתם? האם אפשר לאסור אנשים לקנות כל מיני אתרים בחול, אתרים סינים למיניהם, ובכלל כדי לעודד ולהצמיח את המשק הישראלי, ושיקנו רק כחול לבן. כדאי, מה יגידו פה בבת ים, ומה תהיה התוצאה הסופית בסוף התוכנית? הרבה שאלות שאת התשובות שלהם תקבלו רק לאחר הפרסומות. פרסומות ומיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו ערוץ 20 משאל עם בכאן בבת ים. האם לאסור על אנשים לקנות כל מיני אתרים בחול? או אפשר לאסור? כדי לעודד צמיחה ושיקנו רק כחול לבן. אנחנו כאן עם שאלות של משאל עם. לא דרך סוקרים, לא דרך מתווכים. אנחנו שואלים אותם ישירות. בוא נראה מה בת ים חושבת. הנה נתחיל עם מי שיעבור. מה שאומרה, מי שיעבור כמו בגלגל המזל. יעלה ויצליח. שלום לך יקירתי. מה שלומך? מה? וואי, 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 שהייתי צעיר ויפה, אז אחר, יום, נכון, בטוטו. יו, גדלת, טוטו. מה שלומך, מה אתה עושה? אותו תחום, במסעדה. שאלה קטנה, טוטו, אהובי. אתה במסעדה פה בבת ים, אבל רוצים לשאול שאלה נורא פשוטה, האם כדאי לאסור על אתרים בחול,
להגיע אלינו, כדי שאנשים לא יקנו, שלא יקנו, לא יקנו, להכריח אותם לקנות רק כחול לבן. להגיע לפה, ואז תהיה יותר מחירה, יהיה יותר תנועה. אנשים קונים באינטרנט, לא קונים, לא באים למחירה. קונים באינטרנט, קונים באינטרנט וקונים בכל מיני אתרים סינים, ולא קונים כחול לבן. זה אני נגד. אז לאסור על אנשים לקנות באינטרנט באתרים בחול. איך אתה עושה את זה? אם הייתי יכול לעשות. תעשה את זה. כן, כדאי. תעשה את זה. יש לך דיבור עם ביבי? ככה אני יכול להכריח אותם לקנות רק כחול לבן. אמת, יש לך דיבור עם ביבי? לא, אבל יש לי דיבור עם שרה. קשה לי להאמין. קשה לי להאמין. מה אתה אומר? לעודד קנייה כחול לבן. לעודד. ולאסור על אנשים לקנות בכל מיני אתרים באלי אקספרס וזה. קשה לאסור. קשה לאסור. בוא נוציא כזה חוק. חוק? חוקק חוק. אתה יודע מה? תרוץ לכנסת, אני איתך. לא אני, אבל נגיד לו. אבל מישהו צריך להיות נציג שיעשה את זה ושייתן לנו כחול לבן, להרים את הכלכלה. חייבים שיקנו רק כחול לבן עכשיו. כל העידוד הזה מצ'יינה. אולי זה לא דמוקרטי לעשות דבר כזה, לא? כי אתה מכריח אדם לקנות רק בישראל. תראה, אם אתה נכנס לכל עולם של הדמוקרטיה, זה סחר חופשי, תתתית, אתה רואה, אז אי אפשר. אז אולי אפשר טיפה להגביל ולעשות על זה מיסוי. בתקופת הקורונה רק לפחות. מתי זה ייגמר? שנה, שנתיים, שלוש, חמש, שבע, שמונה. מתאים לי, מתאים לי. אז רק לעשות על זה מיסוי. בדיוק, מי שקונה בחו"ל יקבל קנס. אז מיסוי. מיסוי, ואז תעשה חשבון פעמיים. ואז בארץ או זה. זה הכל. אז הוא קנה רק בישראל. לאסור אתה לא יכול, אז תעשה על זה מיסוי. אז לעשות מיסוי, וזה כמו לאסור. זה כמו להגיד, חבר'ה, לא כדאי לכם לקנות בחו"ל. למה כשאני מביא אוטו מחוץ לארץ, יש לי, אמת. למה כשאני מביא אוטו מחוץ לארץ אני אשלם 700% מיסוי? אז גם פה אותו דבר. אז גם פה אותו דבר. נכריח אותם רק בישראל. בדיוק, ואז עשית שיקול דעת. יופי, אתה בעד. בהצלחה. טוטו. דרישת שלום לגברת. בטח, תודה. יופי של תמונה הבאת לי. כן, תודה. בוא רגע, סליחה רגע, צדיקה. שלום רגע, מילה קטנה, מילה קטנה. אנחנו שואלים שאלה נורא, איך קוראים לך? אני מעיין. מעיין, שואלים שנורא פשוטה, שאלה ברורה נורא. כדי לעודד את הצמיחה של הקנייה של כחול לבן, של מוצרים ישראלים, אולי כדי לחוקק איזה חוק שיאסור אנשים לקנות בכל מיני אתרים של חול, ככה הם יכריחו את עצמם לקנות רק בארץ. תלוי, אם המחירים בארץ ירדו, אז כן. בעד לאסור דבר כזה? כן. שיקנו רק כחול לבן, ככה נעודד את הצמיחה. כן. זאת אומרת, להוציא איזה מי שקונה בחול, משלם קנס של 400 שקל. כן. ככה מכריחים אותם. אני בעד, אבל שיורידו את המחירים בארץ. כמובן, במקביל גם ירידו, אבל ככה יהיו, תהיה בקנייה של כחול לבן. אני אוהב את זה, כן. כל הכבוד, מה את עושה פה בבת ים? אני גרה פה, השתחררתי עכשיו מהצבא. מה פתאום את גרה פה? בבת ים את גרה? מה, אתה תשתגע, סתם. ומה את עובדת בחיים? עדיין לא, אני משוחררת ריאה. אוקיי. טוב, יחי בת ים. כן. זה הבת של הים. כל הכבוד. שלום, מה שלומך? איך את מרגישה? שמך בישראל? לובה. מה איך? לובה. לובה, שקנו רק מוצר ישראלי, נכון? נכון. אז אולי כדאי לחוקק חוק, אולי את בעד החוק הזה, שיאסור אנשים לקנות באתרים מחול, כל מיני אתרים סינים או אלי אקספרסים, מיני שיקנו רק כחול לבן, אנחנו נאסור עליהם בפועל ממש, שלא יוכלו לקנות בכלל בחול. נכון, זהו, אני נגד שיקנו גם מחול, כאילו, יקנו מה ש... ממש לאסור, לאסור. של ישראל, נכון. רק כחול לבן. רק כחול לבן. בטח, כי מה, כל הכסף יוצא החוצה. נכון. את איתי, כן? כן. אבל זה לא דמוקרטי. זה לא יפה להגיד לאנשים מה לעשות. לא, כי זה לא דמוקרטי. נכון. אז מה נעשה? לא נאסור. שיעשו מה שהם רוצים. אבל עכשיו אמרת לאסור, עכשיו אמרת לי מה שהם רוצים. המדינה קובעת. מה שאני יכולה לעשות, תקבע. מה את אומרת? לאסור או לא לאסור? לאסור. אבל זה לא דמוקרטי. תשגעי אותי. לא יודע, להגיד. לא יודע, שיעשו מה שהם רוצים. לא, אבל אם אתה אומר, יקנו בחול, ואז אנחנו נאבד את הכסף. אם יקנו בחול, כסף לא יהיה בארץ ישראל, ואז המשק ייפול. אז לאסור. לאסור, יאללה. אז לא דמוקרטי. טוב, את נהדרת, תודה. כחול ולבן. שאלה קטנה, גברתי. אנחנו בעד שיקנו כחול לבן, נכון? איך קוראים לך? אלה. אלה, רוצים שיקנו כחול לבן, מוצרים ישראלים. אז יש איזה רעיון לאסור על ישראלים לקנות באתרים מחול, שלא אלה, נאסור עליהם. ואז נכריח אותם לקנות רק כחול לבן, מה את אומרת? אתה לא יכול לאסור. למה לא יכול? אני יכול מה שאני רוצה. אנחנו עולם גלובלי, אבל כן לעשות, לדבר על זה וזה, שכן, במיוחד במצב ה... אני אמציא מיסוי גבוה, שמי שקונה בחול יקבל מיסוי גבוה, ויכריח אותו לקנות רק בחול, בארץ, מה את אומרת? כן, להעלות את המיסים, כן. כדאי, נכון? אבל עוד פעם, אתה לא יכול לעשות היום, כשיש עולם גלובלי לעשות את זה, אנשים יטוסו לחול. אני יכול לעשות מה שאני רוצה כדי לעשות הכל למען העם שלי. למען המוצרים שלי. לאור המצב בארץ, אנשים צריכים להבין את זה, שזה מה שקורה. אבל הם לא הבינו, מה לעשות? אני לא חושבת שהממשלה יכולה ממש לעשות. עוד פעם, לעלות מיסים. אבל הם לא מבינים, אנחנו צריכים כבר לעשות את זה בכוח, הם לא מבינים. מה תעשה? מי שקונה באלי אקספרס מקבל 2,000 שקל קנס.
לא, קנס אתה לא יכול, כי עוד פעם זה לא משהו שאתה יכול לעשות קנס. מה זה לא יכול? מה זה לא יכול? מסכה אני יכול להגיד קנס, אבל זה אני לא יכול קנס. מה, אנחנו לא מדינה דמוקרטית? אני מדינה שדואגת למוצרים שלה, רוצה שיקנו רק כחול לבן, ומי שקונה בחול מקבל קנס. בסדר, ביבי נתניהו יכול להחליט שהוא רוצה שיקנו רק בארץ? כן. לא יודעת, אני לא מסכימה עם זה, אבל עוד פעם, כן לעשות הכל. את נגד. את נגד, את רוצה שאומרת מי שרוצה שיקנה. באופן טבעי, לא לאסור את זה. נכון, לדבר על זה, להבין שהמצב קשה, לרצות לעזור לארץ שלך. דיברת דברים יפים מהלב, ואני מאוד אוהבת מה שאמרת, ולא ויתרת. והלכתי מהאג'נדה שלך עד הסוף, וזה יפה. מה שלך צדיק? בוא רגע, למה אתה הולך ככה לבד? בוא דבר איתי רגע, איך קוראים לך? שלמה. שלמה, שמעת על מוצרים כחול לבן? אנחנו רוצים לעודד צמיחה ישראלית, משק ישראלי, מוצרים מארץ ישראל. אולי נאסור אנשים, כל מי שקונה באתר בחול, כל מיני אתרים סינים, קבל איזה כנס גבוה, נאסור עליו, להכריח אותו שיקנה כחול לבן. מסכים. מסכים? אמרה פה עכשיו גברת שעברה שזה לא דמוקרטי, אבל. זה לא, לא עושים דברים כאלה. לא. אפשר להכריח. תראה, דמוקרטיה מתפרסת על כל מיני כיוונים. אם אתה תלך על כל כיוון, לאן נגיע? מה שאני חושב, שהמוצר שלנו הכי טוב, וכדאי לנו לקנות אותו, להשאיר את הכסף כאן. אז להכריח או לא להכריח? לא הבנתי בסוף. להכריח אתה לא יכול. אולי רק בקורונה, בתקופה הקשה הזאת של הקורונה, שנה לא יקנו בחול, מה אכפת לך? רק שנה. אי אפשר להכריח? לא יכול להכריח אדם לעשות. אתה לא יכול, מה זה המילה הזאת? אני יכול מה שאני רוצה. אוקיי, אם אתה חושב ככה, אז לך, תזדיין באקדח. לא, אל תגזיר. אוקיי, אתה התחלת, לא אני. אמרתי, אני רוצה להוציא חוק, לחוקק חוק, שאוסר אנשים לקנות בכל מיני אתרים סינים, שיקנו רק בארץ. מה רע? זה מדרון חלקלק להתחיל... לקיים, להקים, לחזק את המשק הישראלי. חלקלק להתחיל... בדיקטקטורה. סליחה? בדיקטקטורה. תקרא לזה איך שאתה רוצה, אבל להכריח אדם לעשות מה שהוא לא רוצה. אז אתה אומר, אי אפשר להכריח. לדעתי לא. אתה איש צדיק, הלכת עם האג'ן שלך עד הסוף, לא נפלת, אני אוהב אותך. אמרת דברי אמת, מתוך דם לבך דיברת. תודה. אתה איש יקר. מה אתה עושה בחיים? אני כרגע פנסיונר, אני אבל הייתי מאבטח טיולים. יפה. מורה דרך כזה. עכשיו בחופש. כן. כל הכבוד, כל הכבוד, תודה רבה. תודה, יפה מאוד, יפה מאוד. שלום לכם. לגבי מוצרים ישראלים כחול לבן, איך קוראים לך? אנה. חנה? אנה. אנה, כדי לקדם ולעודד, נכון. נכון, נכון, נכון. כדי לקיים ולעודד ולזרז את הצמיחה של המשק, שאנשים יקנו מוצרים כחול לבן, אולי נמציא חוק שיאסור לאנשים לקנות בכל מיני אתרים באינטרנט, כל מיני אתרים סינים למיניהם, ככה נכריח אותם שיקנו רק כחול לבן. מה את אומרת על הרעיון הזה? לא משנה לי. לא, אבל את בעדו, היית מוכנה לחוקק כזה חוק שיאסור לאנשים לקנות באתרים לא ישראלים? אבל זה מגיע לזה, כבר. זה כבר מגיע? כן. ואת בעד זה? כן. למה? כי לא צריך לחפש. אבל זה לא דמוקרטי להגיד לבן אדם, בוא, אתה לא תקנה עכשיו פה במקום הזה, רק באיפה שאני אגיד לך, זה לא, זה בפוטין, פוטין עושה דברים כאלה. לא רק פוטין. לא רק פוטין? לא. את בעד זה שיקנו רק כחול לבן ולאסור אנשים לקנות בחול? בכל מיני אתרים בחול? לא משנה לי. לא הבנתי, אז אם אני צריך עכשיו לחוקק את החוק הזה, לחוקק אותו או לא לחוקק אותו? לא, חוק לא יהיה. אבל אם היה יכול להיות, זה כדאי? אולי אם יש אפשר... למה? ככה. ככה זו תשובה אבל של ילדים. נו, אתה היית בערוץ ילדים. יחד! מה את עושה בחיים? אחות. אחות? את אחות טובה. את נמנעת. יש פה גם נמנע. לא בעד? ולא נגד, נמנע. ואנחנו עם? יוסי. יוסי הצדיק. תשמע, יוסי, יש לך מוצרים כחול לבן, נכון? הרוב כחול לבן. כחול לבן. אני אומר, בוא נחוקק חוק שיעשור על אנשים לקנות באתרים, כל מיני אתרים, באתרי בחול, אתרים סינים למיניהם, כדי להכריח אותם לקנות רק כחול לבן, ככה אני עודד צמיחה במשק הישראלי. בשביל לעשור על אנשים שיקנו באתרים בחול, אתה צריך לעודד צמיחה בארץ, ואז אנחנו נוכל למכור בזול, ואז הם לא יצטרכו ללכת לחול. נכון, אבל בוא נאמר, זה לא יעזור. אני רואה שאנשים עדיין, אתה יודע, העין שלהם מושך אותם בכל מיני אתרים בחול, לקנות כל מיני שטויות באתרים סינים. וככה אנחנו לא נצמח, הכחול לבן לא יעלה. לא המפלגה, המוצרים של כחול לבן. ארץ ישראל. אי אפשר על המוצרים של כחול לבן, המוצרים של כחול לבן הם הכי טובים שיש, לא סיני ולא... אנשים לא מבינים את זה, אתה אומר את זה, אבל אנשים לא עושים את זה. אני חושב לכפות משהו על בן אדם זה דבר קשה, אי אפשר לכפות על בן אדם. אני יכול לכפות, אשתי כופה עליי הרבה דברים, אני אומר משהו. אתה יכול לנסות, אבל תראה,
אם המדינה תעודד אותנו, את הישראלים, את היצרנים הישראלים, ותעשה לנו הקלות במס, כמו שהם נותנים לאתרים הסילים. אתה לא עודד כזה חוק. אתה אומר, אם זה יבוא באופן טבעי, כן, אבל לא דרך חוק. לא, שיבוא בזה שהמדינה תעזור לנו, שתעל את המסים אצלם ותוריד אותם אצלנו. למה הם נותנים... לא לאסור, לא לאסור. למה להקל על הסינים ועלינו להכביד? זאת אומרת, להוריד, לעשות הפוך. להרים את סין בסין ופה להוריד. להוריד, תראה, זה סחורה כחול לבן יש לי פה בחנות הזאת. חלום, אני ראיתי. זה החנות שלי. זה אנם. יפה. כל החנות עד 30 שקלים אני מוכר ג'ינסים, אני מוכר חולצות, אני מוכר חליפות, אתה יכול לראות בעצמך. כחול לבן? כחול לבן. יאללה, חברים. כי אין דברים כאלה. אל תלכו לאתרים בסין. רק בכחול לבן. אל תלחצו על המקלדת בעכבר, בכלל לא צריך. אתם קונים ב-30 שקל ותנסו אותי. אני לא מוכר אפילו ב-30. נעלה את המיסוי בסין, נוריד פה את המחירים. בוודאי, תנו לנו נכריח אותם. בוודאי. כל הכבוד. דרכי דרכי נועם, ככה כתוב בתורה. דרכי השלום. תודה רבה. כל הכבוד. צדיק, אוהב אותך מאוד, תודה. טוב, אתה אמר במסכה, אם זה אשתך או לא. לא, לא, זה לא אשתי, כבר לא. אשתי לא יודעת לי, לא שרה לגבי זה. תקשיבו חברים, מיד תוצאות סופיות, ממש מוחלטות, משוקללות, האם בת ים בעד לאסור על אנשים לקנות מוצרים בחול ולאחר אותם לקנות רק כחול לבן, או שלא? תשובות, ממש עוד כמה שניות, אל תלכו לשום מקום. שלום לכם, אנחנו עם התוצאות הסופיות המשוקללות כאן בבת ים. שאלנו כאן את כולם, האם אתם בעד להמציא חוק, לאסור אנשים לקנות באתרים מחול, על מנת לזרז, לעודד את הקנייה הישראלית של מוצרים ישראלים, מוצרי כחול לבן, וככה לעזור למשק. אבל עדיין, לאסור זה משהו לא כזה פשוט, אבל שאלנו, יעזנו לשאול, וקיבלנו תשובות מאוד ברורות. לא תאמינו, בעיני התוצאות הסופיות המשוקללות, והן אומרות הכל. אין מה להוסיף. התוצאה הסופית היא ש-90%, לא פחות, 90% בעד להמציא חוק שאוסר על אנשים לקנות בחול, באתרים מחול, למיניהם, על מנת להכריח אותם לקנות רק מוצרים ישראלים, מוצרי כחול לבן. זה אולי לא דמוקרטי, זה לא רציני, אבל עכשיו, לפחות בתקופת הקורונה, לאסור עליהם ממש, כדי להכריח אותם בפועל לקנות רק כחול לבן. זו התוצאה בבת ים, 90% מבקשים לעשות כך, ומקווים שכך גם יהיה. בוא נראה מה יקרה בקרוב, ואם בכלל דבר כזה אפשר לעשות אותו, לדעתי לא כל כך, אבל אין לדעת, בינתיים בואו נבקש מכולכם, קנו, באהבה, מרצון, לא בהכרח, רק ברצון, רק מוצרים כחול לבן, ככה תעזרו גם לעצמכם, וגם לתעשייה ולמשק הישראלי. תודה רבה לכם, מחר נהיה, כמובן, משאלה, עם עוד שאלות, במקום חדש, יהיו עמנו תמיד, ביי ביי.